פה אני ממשיך את העניין של המכות. על מה? מוציא זה רע לבטלה. למה מי אתה? ראית ביום, חשבת בלילה, עשית מה שעשית. רבותיי, אם נעשה אני, אוי לי מיום הדין, יש להמין זונים אותי מלמעלה, וככה יעשי לאיש סמרד בקונות. לאן מורידים אותי רבותיי? הלוואי במכה אחת, סנא. לא, תיקח. אני רועד, רבותיי, נשרפתי במים חמים, במים רותחים. על מה? על הוצאה זרה לבטלה. אוי לי מי יוצרי ואוי לי מי יצרי. שראיתי דברים, ראיתי אנשים, הסתכלתי עליהם בחוץ. זאת אומרת, אז שהסתכלת, אלו מלמעלה, וחבית גדולה, חבית גדולה, שבאה ויורדים אותה, מורידים אותי מלמעלה בכך. אתה תראו את זה. טובים במחים רותחים, טובים בצלפים. אתה נראה אדום אדום, ועוד פעם חוזרים על זה הדרך, ועוד פעם חוזרים על זה הדרך. Thank you.